de var mı yani? לפעמים, בחדשות, כן, מי שמתעסק עם האקונומיקה, כן, שם כל הזמן אומרים כמה עלה ברל של נפט, ברל נפט, ברל נפט, וכן הלאה וכן הלאה. אוקיי, אז מה זה ברל זה בעצם? אז, ברל זה יחידת של הנפח. כי ברל זה חבית, זה הכל. בסדר, אז כמה בחבית נכנס, אפשר להכניס נפט. אוקיי, אז זה, מזמנו לקחנו איזשהו חבית, אוקיי, ממלאים את החבית, כן, ורואים שבחבית הזאת, כן, נכנסים בדיוק 158.9873 ליטר של נפט. אז הגדרה של ברל, כותבים ככה ביביל, 158.9873 ליטרים. זהו, זה מה שאנחנו יודעים. אוקיי, שעכשיו ברגע שאנחנו אומרים ברל של נפט, אוקיי, כמה עולה, נגיד $50, אז אנחנו בערך בראש זה 160 ליטר של נפט, בערך. כן, כי אם אני מעגל, אנחנו יכולים לקבל בערך 160 ליטר, אבל ככה זה יותר מדויק. אני עכשיו רוצה לדעת מה זה 1 ליטר בברלים. 1 ליטר בברלים, מה צריך לעשות? איך לקבל מהמספר הזה 1? מה צריך לעשות? לחלק ל-158.9873, אבל אם אני חילקתי מספר הזה, גם מספר הזה אני צריך לחלק. זאת אומרת, מה אני מקבל? 1 חלקי, הנה זה 1, חלקי את זה 158.9873, נכון? של מה? של ברל הנפט. יש ברלים אחרים, חבר'ה. אוקיי, יש ברל של בירה למשל. אבל אנחנו מדברים היום על הנפט. בסדר? אוקיי. עכשיו שימו לב. ידוע שבברל אחד, אחד ביביל, יש 42 גלונים, גלונים של נפט. אנחנו רושמים ככה גל. G-A-L. בברל אחד יש 42 גלונים. בסדר? אז מעניין לי לדעת מה זה גלון אחד בברלים. גלון אחד. 42 גלונים. איך לקבל אחד? לחלק ל-42, אבל אני מחלק, אם אני מחלק פה ב-42, כאן פה אני צריך לחלק ב-42, אז גלון אחד זה 1 חלקי 42, מה? ברל. נכון? נכון. אבל אחד ברל חלקי 42, נכון? זה גלון אחד. אבל מה אני יודע? שברל אחד יש 158.9873 ליטרים. זאת אומרת, אם עכשיו אני ארשום במקום ברל אחד 158.9873 ליטר, ומחלק את זה ל-42, בואו ניקח מחשבו, וואו, זה מעניין, 152.98
73 מחלקים ל-42, אנחנו מקבלים, לפי מה שאני ראיתי, אנחנו מקבלים 150... למה 152? וואי, עשיתי טעות. 158.9873 חלקי 42 יוצא 3.7854 ליטר. זאת אומרת, בגלון אחד יש 3.7854 ליטר. אם אנחנו מדברים על נפט, אז זה נפט. בקיצור, מה בראש שלנו אמור להיות? בסדר? שברל זה בערך 160 ליטרים. גלון אחד זה בערך 4 ליטר. בערך, אבל יותר מדויק. אני כתבתי שגלון אחד זה 3.7854 ליטרים. ואחר כך אפשר לעשות משחק מאוד מאוד מעניין, אז בוא לרשום. קודם כל, עוד פעם מה אנחנו יודעים. אחד ברל זה 158.9873 ליטר, או 42 גלון, אוקיי? בגלון אחד יש 3.7854 ליטר. אבל בליטר אחד יש 1,000 סמ"ק. אז תגידו לי, כמה בגלון אחד יש סמ"ק? גלון אחד, כמה סמ"ק? מה אני אעשה? אחד גלון שווה 3.7854. מה כתוב? פה ליטר, אבל בליטר אחד יש 1,000 סמ"ק, כפול 1,000 סמ"ק, ומה אנחנו מקבלים? 3,785.4 סמ"ק. יש בגלון אחד. עכשיו אם אני שואל שאלה, כמה סמ"קים יש בברל? בברל כמה סמ"קים יש? נו, מה צריך לעשות? בברל אחד יש 42 גלונים? ובגלון אחד יש 3,785.4 סמ"ק. זאת אומרת, מה אני צריך לעשות? להכפיל גלון אחד ב-42. אז 42 כפול 3,785.4 סמ"ק. כמה זה יוצא? כפול 42. ואנחנו מקבלים 3,785.4 כפול 42, ואנחנו מקבלים 158,986.8 סמ"ק. איזה יופי. זה דברים שאנחנו פחות או יותר צריכים לדעת. עכשיו, אם אתם שומעים שאחד ברל של נפט עולה $48, אתם צריכים לדעת שבערך 160 ליטר של נפט עולים $48. זהו, דברים הבסיסיים אנחנו פחות או יותר צריכים לדעת. מה שנשאר לי להגיד לכולם, תודה.
תודה רבה. כל טוב. להתראות.